ועכשיו אנחנו רוצים להכיר לכם את דנה שמש. תראו, סיפור מעניין יש לך. בוקר טוב. בוקר טוב. בואי תספרי את הסיפור שלך במקום שאנחנו. קודם כל, תודה רבה שהזמנתם אותי לאולפן היפה שלכם. אני מתארת לעצמי שאנשים יושבים עכשיו בבית וצופים ואומרים, אי אפשר להתעלם מהמראה החיצוני שלך, את מאוד מאוד שרירית, מאוד שרירית. ספרי לנו מאיפה זה, וואו, שמקפצים, זה נראה... רגע, בואי נראה איך זה נראה אצלנו. בואי ננסה גם בבקשה. לא, אני כאילו לא רוצה להשוות, אבל... איך עושים את זה? את כאילו מושכת משהו מלמעלה. בבקשה. ופותחת לאט לאט את המרפקים לצדדים, פותחת את הגב. מקפצת חזק את האגרוף. לא, תקשיבי. רגע, שנייה, ליאון. איזה זמן. רגע, אני רוצה להבין איך עושים, שכולם בבית ינסו. אבל זה לא עוזר, גם זה דורש הרבה תרגול. כאילו, כלומר, את אומרת, השרירים שלך הם לא רק נראים ככה, את גם מבליטה אותם בדרך. אבל נגיד שעד גיל 30 לא היית בקטע של עד גיל 29 לא ידעתי בכלל מה זה בדי בילדינג, ולא הרמתי שום משקולת בחדר כושר, סליחה. לא היית בכלל מתאמנת כלום? לא הייתי מתאמנת, לא הייתי... בילדותי הייתי עושה קצת כדורעף, או קצת שיעורי ספורט, ריקוד, אהבתי נורא לרקוד. שום דבר באופן מקצועי. שום דבר באופן מקצועי, לא ידעתי בכלל שקיים דבר כזה, תחום כזה, כי בארץ זה לא כל כך פופולרי. מותר לשאול בת כמה את היום? בהחלט, אני 48, עכשיו חגגתי. אז את כבר... מיד אחרי התחרות שהתחרתי. 18-19 שנה כבר? 19 שנה אני מתעסקת באימוני כושר, וגם מאמנת כושר אישית כבר 19 שנה. אז איך מישהי שקצת... עכשיו רק נגיד, את הגעת... מתחרה כבר 11 שנים. והגעת למקום מאוד מאוד גבוה נכון. בתחרות עכשיו בבינלאומית? נכון, בשבת האחרונה התחרתי ברומניה, באולימפיה, אולימפיה מאסטרס, זו תחרות האליפות העולם הכי גדולה, ואולימפיה מאסטרס זה מעל גיל 40 פלוס. וואו. אז זו תחרות מאוד מאוד יפה. מכל העולם באים הרבה ספורטאים, ואני הראשונה שהצגתי את ישראל. קודם כל כבוד. אז אם זה 40 פלוס, יכולתי גם להצטרף. אז רגע, אני אעשה את התרגיל, תגידי לי לאיזה מקום היית מגיעה. תראי, איזה מקום זה? שני או שלישי? יש פוטנציאל, צריכות קצת לעבוד. לכולם יש פוטנציאל, אני מבינה. לכולם יש פוטנציאל. תסבירי. צריך אבל הרבה רצון ופוטנציאל, כמובן גם קצת גנטיקה. אבל איך כשהיית בת 29, היית שרירית, היית... לא, ממש לא. הייתי אפילו קצת שמנמונת, כי אז באותה תקופה הייתי בכלל מעצבת גרפית, ארט דירקטור, במשרד פרסום גדול פה בתל אביב. רוב היום ישבת על הכיסא. מעניין אותי לראות אותך, יש לנו תמונות... הייתי ספרה. אין לנו תמונות מהתקופה ההיא? יש כמה תמונות ששמתי לפני ואחרי, הראיתי לכם, שלחתי לאולפן. אוקיי, אז תכף נראה מה אנחנו הייתי בחורה רגילה. ופשוט איכשהו נשחקתי עם השנים של מול מחשב, והייתי נורא יפה, והשמנתי קצת, וכאב לי פתאום הגב, כאב לי הזה, ישיבה מול מחשב מאוד מנוונת, ועם יחד סטרס, לוח זמנים צפוף. אורח חיים ישבני. הייתי כנראה צמאה על איזה סוג של שינוי. כן, אבל לעשות ספורט ושינוי... אז התחלתי עם חדר כושר, אבל כאילו בין זה לבין להפוך את זה לממש משהו שאת עושה, זה לא משהו שעושים פעמיים בשבוע. לא, ממש לא, זה לא מבצע חד פעמי. זה ממש אורח חיים, שינוי אורח חיים. אז בואי תספרי איך זה קרה, התחלת להתאמן? אז התחלתי להתאמן, ראיתי את השינוי מאוד יפה. תוך כמה שבועות כבר הגוף שלי השתנה, גם התחלתי לשמור, לא לאכול יותר מדי סוכר וכאלה, לשתות יותר מים, לאכול חלבונים, ירקות, וככה התעצבתי קצת, הגוף התעצב. ונורא אהבתי, ואז אמרתי, אולי אני אלך ללמוד את זה בצורה קצת יותר מקצועית לעצמי. אפילו לא חשבתי להיות מאמנת כושר. כן, ואז? אבל אז המורה שלי, איתי זיו, כן. הגורו של כל המאמני כושר, אמר לי, חבל שאת לא תהיי מאמנת כושר, את יכולה להיות מאוד טובה, הוא האמין בי, ואני אמרתי, למה לא? אז ספרי לנו מעבר עשיתי שינוי מקצוע גם. תראי, אנחנו רואים לפני אחרי מבחינת השרירים. הפסקתי לעשן גם, עשיתי הרבה דברים. אנחנו רואים את השרירים לפני ואחרי, אבל ספרי לנו מה זה שינה בחיים שלך, מה, כאילו, זה בביטחון, שינה המון, קודם כל משמעת עצמית. המשמעת העצמית הרבה יותר טובה, היא השתפרה. אני עבדתי על עצמי כל הזמן, כי את צריכה לעשות דברים שלא תמיד בא לך, כדי להגיע ליעד שלך. למשל, לקום בבוקר ולעשות האירובי, למשל להקפיד לאכול ארוחות מסודרות, למשל ללכת לחדר כושר שלא תמיד בא לך באותו יום ללכת. זה כאילו משהו בראש. סוג של מתחייבות. אבל אני אשאל אותך, שינוי מחשבה. רואים את זה מאוד, זה מאוד בולט, כן? גם לי שראיתי אותך, ידעתי שאת באה וראיתי אותך, וזה כאילו, זה מאוד מרשים וגם מאוד שונה.
כן, זה שונה. את מקבלת הרבה תגובות? כי הרי קשה להסתיר את כן, הרבה תגובות לטוב ולרע. יש כאלה שדווקא מעריצים, ויש כאלה שנרתעים ואפילו מעבירים ביקורת. בעיקר פה בחברה הישראלית, קשה לקבל את זה. בואי נעשה עוד תגובות. אבל בארצות הברית כן. תגובות זה אומר שאנחנו משנים לאנשים את המחשבה הזאת. בואי נלך לשם, ותראי לנו ככה את כל הזה, איך עושים את זה בתחרות. את יכולה להראות לנו? בואי. כן, בהחלט. את גם את רוצה? כן, אני רוצה, ברור. מה, למה אנחנו יושבים? הרי אמרנו נכון? אמרנו שלא יושבים. כי בבקשה. יש מיקרופון. בואי לפה. כן? אני רק עומדת בצד כצופה. לא רוצה באתי רק... בבקשה. יש לנו את הפוזה הזאת. מה זה? זה פרונט בק. ככה עושים בתחרות. כן, אנחנו גם מדגישים את הרגליים וגם זה. יש לנו פרונט דאבל בייספס, שפותחים. מוזמנים זה לכתוב דורש הרבה מאמץ לעשות את זה. זה דורש הרבה מאמץ, את לא יכולה יושבת לדבר. פה דל דיאמנט ורואה אותה. ומתעלפת. תקשיבי, אני רוצה להגיד לך לגבי התגובות, שזה בטוח קשור גם לעובדה שאת אישה, נכון? נכון. איזה גברים, אני חייב להגיד, גברים מאוימים? כן, הישראלים בעיקר. מאוימים מזה. אמריקאים פחות. איזה סוג של אמריקאים מאוד תגובות? מקובל, ויש הרבה יותר קבלה של העניין, ואפילו הערצה של התחום. כי הם איזה יודעים סוג עד של כמה זה תגובות? קשה להגיע לזה. איזה סוג של תגובות, כאילו ככה שליליות את אישה, למה את צריכה את כל זה? למה את רוצה לראות כמו גבר? מה את עונה? את צריכה להביא ילדים ולהתחתן וכל מיני כאלה, עם מה את משפחה מסתובבת וילדים. בחוץ? מה את עונה על זה? לאן את רוצה להגיע? אבל מה את עונה להם על זה? אז אני אומרת, אני רוצה להגיע לאולימפיה, לא לאן שאתה רוצה להגיע כנראה. אתה יודע מה היא עונה להם על זה? ומה בזה? היא עונה להם ככה. אני אוהבת את זה, עוד ואין לי מילה בעיה אחת עם זה. ואני תופסת אותך ככה. בדיוק. לא, היא פשוט, היא לא חייבת לבוא נגדו, היא פשוט ממשיכה לעשות. כמו שמדונה אמרה, שהמרד הכי טוב שאישה יכולה לעשות, זה פשוט להמשיך לעשות נכון. מה שהיא רוצה למרות התגובות. אני חושבת שכל אחד צריך לעשות מה שטוב לו ועושה לו טוב בלב, כל אתה לא פוגע באף אחד, אז מה הבעיה עם זה? יפה, זה דנה הגוף שלי, אני אעשה איתו מה שאני רוצה. אפשר לעקוב אחריך באינסטגרם? בהחלט, דנה בהחלט. שמש, חפשו. בהחלט. תודה רבה, תמשיכי DS לעשות מה Fitness שאת Pro. אוהבת. תודה מה רבה. עם הורדת ידיים? יאללה. לא יודע אם כדאי. לא יודע אם כדאי. לא, יש קדימה, קדימה. לא, אבל זה לא, בשולחן. אנחנו לא ברמה. את יודעת מה בסדר, רגע. מוכנה? 3, 2, 1, לא. את אפילו לא מבינה. לא, את חזקה מאוד. לא אנסה. אני לא... אני יכולה להרים אותך גם. יש לי גם המרפא כואב לי לך. בסדר. אני לא ללכת לעשות בנוי חדר לזה כושר. כרגע, אבל אני אתאמן, אני אחזור. הרצפה פה מאוד עקומה, רק שתדעי. דנה, תודה רבה. מאמנת. וואו. וואו. זה לא משנה אם את גבר או את אישה, זה פשוט את עושה את מה